שלום ותודה רבה שהצטרפתם אלינו לשלוש ברשת. עדכון חדשותי קצר ומיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים והנושאים הבוערים ברשתות החברתיות. תחילה לעניין הזה, ראש הממשלה בנימין נתניהו הביע היום תמיכה במפלגת הציונות הדתית בראשות בצלאל סמוטריץ', שנמצאת על פי הסקרים מעט מעל אחוז החסימה. בכנס ירושלים של בשבע אמר ראש הממשלה, מפלגת הציונות הדתית בכל מקרה תלך איתנו, אני רוצה שתצביעו ליכוד, אבל אין לי בעיה אם תחליטו להצביע לציונות הדתית. לגבי מקומה של ימינה בממשלה בראשותו אמר נתניהו, לבנט יהיה מקום ראוי מכובד בממשלה, אבל לא תהיה רוטציה. הרוטציה היחידה שיש לו היא עם יאיר לפיד. עוד לקראת יום הבוחר, נשיא המדינה ראובן ריבלין קרא היום לנבחרי הציבור לפעול למען חיבורים, אותם הוא מכנה לא שגרתיים בין המפלגות. ריבלין כתב בחשבון הטוויטר שלו, איש אינו יודע מה היו תוצאות הבחירות, אבל דבר אחד צריך להיות ברור לכל המועמדים, אנו מוכרחים למצוא את הדרך לחיבורים לא שגרתיים, כי בנפשנו הדבר. ועל רקע העתירה לבגץ שהוגשה בנושא, הממשלה דנה היום בפתיחת השמיים לישראלים שמעוניינים לשוב לארץ לקראת הבחירות לכנסת, ללא היתר של ועדת החריגים. בתחילת הישיבה הודיעה שרת התחבורה מירי רגב כי לאחר התייעצות עם שר הבריאות אדלשטיין ושר החוץ אשכנזי, הוחלט לפתוח טיסות לישראל מהיעדים מדריד, אמסטרדם, לרנקה ואדיס אבבה. אך בהמשך הישיבה קרא ראש הממשלה לפתוח את כלל היעדים לחזרה לארץ, עדיין תחת המכסה של 3,000 ישראלים ביום. ובתוך כך, שר הבריאות יולי אדלשטיין אמר הבוקר כי בהתחשב בנתונים הנוכחיים, אין שום סיבה להניח שיהיה סגר עד פסח. בריאיון לרדיו 103 אמר כי הנתונים מאוד מעודדים, וזו הפעם הראשונה שהוא מופתע לטובה ממצב התחלואה. ולעניין הבא, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת על שפל של 5 שנים בהתחלות בנייה בשנת 2020. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים. כן, יונתן, על פי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בשנת 2020 החלו לבנות כ-51,600 דירות חדשות. זו ירידה של 3.5% יחסית לשנת 2019. צריך להזכיר שבתחילת השנה בסגרים ועדות תכנון ובנייה לא עבדו. זה גרם לעיכובים במתן אישורים. וצריך עוד להזכיר שכדי להוריד את מחירי הדיור, צריך להגדיל משמעותית את כמות הדירות. בסך הכל ירידה לא דרמטית יחסית לשנת קורונה, צריך לעלות הרבה כדי לטפל במחירי הדיור. כן, בהחלט, ארז, תודה רבה לך על העדכון הזה. עכשיו תחזית מזג האוויר, הערב והלילה יהיה מעונן חלקית עד מעונן. בדרום מישור החוף ובצפון הנגב ייתכן ערפל, מחר יוסיף להיות מעונן חלקית ותחול עלייה בטמפרטורות. משעות אחר הצהריים ייתכן אובך. בשלישי יתקרר וצפוי גשם מקומי בעיקר בצפון הארץ. עד כאן עדכון החדשות ועכשיו שלוש ברשת, מעברון, מתחילים. העניין הראשון שלנו, יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, נמצא תחת מתקפה חריפה, זאת בעקבות האמירה שלו בסוף השבוע נגד החרדים. בואו נשמע את הדברים שהוא אמר. אם עכשיו יגידו לך מצב שביבי זז הצידה ואביגדור ליברמן והחרדים וכל השאר מגיעים, אין דבר כזה. אין דבר כזה, אני לא מוכן לשמוע חרדים. לא, אבל שימו את כף המאזניים, ביבי הביתה, אביגדור עם החרדים, מה תסכים? תקשיבי, את החרדים יחד עם ביבי על מריצה אחת ולמזבלה קרובה. כן, ליברמן אמר את הדברים האלה בתוכנית של אופירה וברקוביץ', כשנשאל אם ישתף פעולה עם החרדים, אם נתניהו לא יכהן כראש ממשלה. מן הסתם שאמירה שכזאת עוררה סערה במערכת הפוליטית וגם ברשתות החברתיות. ביהדות התורה, למשל, הבינו שמדובר בקמפיין בחירות של ליברמן, אז השיבו לו כך, בואו נראה. שבוע טוב, מכירים מזבלה שפתוחה עכשיו, עם תמונה של מריצה? כמובן שלא כולם נקטו בגישה המאופקת הזאת. יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' צייץ דברים חריפים מאוד. מנוול היה ומנוול נשאר. איווט ליברמן הוא האיש המסוכן ביותר במערכת הפוליטית. בונה את עצמו על שנאה ושיסוי. מקווה מאוד שהוא יתייבש באופוזיציה כמה שנים וילך הביתה. כך בצלאל סמוטריץ'. מכל רחבי הקשת הפוליטית תקפו את ליברמן לא רק בימין, וכולם מנסים לבנות און פוליטי. בואו נראה, יאיר לפיד למשל, בפוסט שהוא העלה לפייסבוק, מנסה לאמץ את תדמית המבוגר האחראי. הוא כותב, די, די לסנוע, את החרדים לא צריך לזרוק למזבלה,
הרפורמים לא כלבים, חיילות צהל אינן שיקסה, השמאלנים לא בוגדים, הימנים לא פשיסטים, חברות כנסת אינן פקה פקה ששה ששה, אנחנו מוכרחים להתחיל לדבר אחרת, להתנהג אחרת, להתווכח אחרת. כך כותב יאיר לפיד. ומה עם הציבור החרדי? כותב בצלאל כאן מרדיו קול חי, מה שהכי מטריד באמירה האנטישמית של איווט היום על החרדים, זה שיש יותר מרבע מיליון ישראלים שחושבים כמוהו, שצריך לשלוח את החרדים למזבלה, מחנות ריכוז אולי, שואל, ומצביעים למפלגה האנטישמית שלו. ככה בדיוק זה התחיל בשנות ה-30 של גרמניה הנאצית. טוב, דברים קשים. ועכשיו אנחנו נאמר שלום וצהריים טובים לבצלאל כאן, מנהל התוכניות ומגיש מהדורת הבוקר ברדיו קול חי. שלום בצלאל. אנחנו שומעים את בצלאל? כן, אני איתכם. שלום לכם, צהריים טובים. טוב, אז ממש לדעתך יש פה, כמו שאומרים, התחלה של תהליכים? תשמע, לא אני זה שמזהה את התהליכים האלה, אני חושב ש... אתה מציין אותם עכשיו. אני מציין אותם, זה תהליך שכבר נמשך הרבה מאוד זמן, כל אלה שנתנו לליברמן עד היום את האפשרות להתבטא בצורה כל כך חריפה, ואני אומר לך, על גבול האנטישמיות ואולי יותר מזה, פשוט מזכירים תהליכים שקרו באירופה לפני 80 שנה, כך זה התחיל. והג'וק כהו היה קטן וגדל וגדל וגדל, ובסוף זה נגמר איך שזה נגמר. אני מאמין שאנחנו פה בארץ הקודש, בארץ ישראל, אף אחד לא ייתן את זה שזה יקרה, אבל ככה זה התחיל, ככה זה עלול להיות, ואני אומר לך, אני מפחד. מפחד שאנחנו נגיע למצב שאנשים יקבלו, ייקחו לעצמם את החוק לידיים, נגד אנשים חרדים, כי ליברמן משסה אנשים, משסה ציבורים, ומעל הכל אותי מטריד איך יש 300 אלף איש או רבע מיליון בני אדם שמצביעים למפלגה כזו, שמי שעומד בראשה מבטא כאלה דעות אנטישמיות, למרות שזה יכול להיות רק לצורכי בחירות וקמפיין ולהביא קולות והכל. אבל אתה חושב שאותם רבע מיליון ישראלים שמצביעים לו, אתה חושב שהם גם חושבים ככה? תשמע, אני מצביע למי שאני חושב שחושב כמוני. במקרה הזה מפלגה חרדית שעומדים בראשה גדולי התורה, וטוב לי איתם. ומי שמצביע לליברמן כנראה טוב לו עם האמירות שלו. אם למישהו זה מפריע, אני מצפה ממנו לשנות את ההחלטה שלו, לשנות את הבחירה שלו, להצביע למישהו אחר. אבל אם הוא מצביע לו, כנראה שהוא חושב כמוהו. זה לא פליטת פה חד פעמית של אדון ליברמן, שהיום פעם ראשונה, או אתמול פעם ראשונה, ואתה יודע מה, הוא יכול לחשוב אם להצביע לו או לא להצביע לו. זה אנשים שהולכים איתו תקופה ארוכה, ואני מניח שבעקבות הדברים שלו, הוא יקבל קהלים נוספים של אנשים שאינם אוהבים חרדים, ויש לו מעט כאלה בכל קצוות הקשת הפוליטית, בעיקר בצד השמאלי. אוקיי, אז אתה יודע מה, אני רוצה להתחבר למה שאתה אומר עכשיו. האמירה שלו היא בזויה, כן? אבל למה לשתף עם זה פעולה? הרי גם אתה וגם אני יודעים שהוא בונה את הקמפיין הבחירות שלו על התנגדות לחרדים, אז אולי הציוצים והגינויים נגדו לא מזיקים לו, אולי כדאי פשוט לא להתייחס לזה? אני מוביל מהלך כזה של להתעלם מהאיש הזה כבר הרבה מאוד זמן, לא מתייחסים אליו, מטוב ועד רע, לא מדברים עליו, כלום, הוא לא רלוונטי. ככה צריך לעשות. הגענו למצב שאני חושב שאם הבן אדם הזה מגיע לאמירות באמת שעברו כל גבול, עוד לא הייתה אמירה כזו, לשלוח את החרדים למזבלה, סלש כל דבר אחר שאתה רק יכול לדמיין, א', אסור לשתוק. הגיע הרגע שאי אפשר לשתוק, בטח שכשיש אנשים חרדים, ופה אני כבר כן מסתכל על עצמי כאדם חרדי, יש כן. אנשים חרדים שחושבים או לא, ללכת או לא ללכת להצביע בגלל כעסים כאלה ואחרים על הנציגים החרדים וכו'. אדם לא יכול לשבת בבית כשמולנו יושב אדם כמו ליברמן, אומר את מה שהוא אומר, ואנשים ישבו בשוויון נפש. אז זה, בסוף אני חושב שזה גם אמור לעורר את האדם החרדי. נגמרו הימים שאנחנו נשתוק, והדרך שלנו לבטא את מה שכל אחד חושב, כל אדם חרדי חושב על מה שאמר ליברמן, זה פשוט לבוא לקלפי ולהצביע כהוראת רבותיו, מי שמצביע ג' מצביע ג', מי שמצביע ש"ס מצביע ש"ס, מי שרוצה להצביע למפלגה דתית אחרת, אני לא נכנס לשיקולים שלו, אבל לבוא להצביע, והדבר הזה הוא מאוד חשוב, כי זו התשובה הכי טובה שיכולה להיות לאדון ליברמן ודומיו. כן, בסופו של דבר זאת הדרך ללכת להצביע. בצלאל כאן, מנהל התוכניות, הוא מגיש מהדורת הבוקר. אם הוא עושה עלינו קמפיין, אני אגיד לך, אם הוא עושה עלינו קמפיין, אני חושב שהחרדים מותר להם, אני לא מדבר על עצמי, אני מדבר על החרדים כקולקטיב, מותר להם גם לעשות על זה קמפיין, כדי, אתה יודע, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, ערב פסח. אני חושב שכל המפלגות משתמשות בדברים שראשי מפלגות אחרים אומרים לצורך הקמפיין שלהם. בכל מקרה, בצלאל כאן, רדיו קול חי, תודה רבה. תודה, תודה. יום טוב. יום טוב.
טוב, לעניין הבא שלנו, בסוף השבוע האחרון סיפר מנכ״ל פייזר אלברט בורלה למה ישראל נבחרה להיות המדינה הראשונה בעולם שתחוסן. זה היה בראיון לחדשות 12, בורלה סיפר שהיו עוד מדינות ראויות לניסוי, אבל בסוף הוא השתכנע לבחור בישראל. הוא אמר שהרבה מנהיגים דיברו איתו, אבל נתניהו לדבריו היה ממש אובססיבי, הוא התקשר 30 פעמים, לפעמים אפילו בשלוש בבוקר. אין ספק שהרעיון הזה נתן רוח גבית לקמפיין של נתניהו והליכוד, זה מציג אותו כמנהיג שיכול להביא את החיסונים, הוא הביא את החיסונים. כך כותבת הודיה קריש חזוני, הכתבת המדינית של מקור ראשון. אמנם בקדימון חדשות 12 הדגישו כי בורלה אמר שהחיסונים ימשיכו להגיע בלי קשר לזהות המנהיג, אבל ברעיון עצמו בורלה חד משמעית אומר, האובססיביות של נתניהו גרמה לישראל להיבחר, נשמע כמו יהיו 5 חיסונים בינואר all over again. כן, אז כמובן שנתניהו מצידו קפץ על המציאה והשתמש בתיאור שלו כאובססיבי כדי להוציא סרטון רשת חדש. אני בשבילכם, אזרחי ישראל, לא אפסיק לחפור. אני אחפור כדי שנקבל הכי הרבה חיסונים בעולם ושהכלכלה שלנו תצמח הכי מהר בעולם. כן, נתניהו לא חופר, קודח, אבל לא נחפור על זה, חפור על זה מספיק ברשת. כך כותב הצייצן, תומי פרץ, ביבי קודח רצפה, הפיד, גאון, בדיחה, ענק, נמוך, הכי טוב שלו, הכי מטומטם. ככה נראה כל ויכוח בטוויטר. אפשר לאהוב או לא לאהוב את הסגנון, אבל אי אפשר להתעלם מזה שנתניהו יודע לשווק ברשתות החברתיות. כן, אז מצטרף אלינו עכשיו אסטרטגיה דיגיטל, איתי צמיר, כדי לדבר על השימוש של הפוליטיקאים ברשתות החברתיות, בעיקר בטיק טוק, לקראת הבחירות הקרובות. שלום איתי. שלום נתן. טוב, בוא נגיד שהחלק הגדול של המצביעים עדיין לא נמצא בטיק טוק, כי זו אפליקציה שמזוהה יותר עם בני נוער. אז למה הפוליטיקאים עכשיו משתמשים בה? קודם כל, ראינו את הסיבה לזה לפני כמה שניות. אתה הראית את זה, מראים את זה בערוצים אחרים, זה יוצא החוצה. תפסת אותי על חם, כן. הטיק טוק זה בעצם מדיום שהוא קלאסי לפוליטיקאים, כי הוא המדיום הכי ויראלי כרגע, זה מצד אחד. ומצד שני, אסור לעשות שם כרגע פרסום פוליטי, אז הם נהנים משני העולמות, הם גם מקבלים את מלוא הווירליות, הם גם לא מוציאים כסף של קמפיין בחירות, זה גם יוצא החוצה למדיה הקלאסית, כמו בדוגמה שראינו עכשיו כאן אצלכם ובערוצים אחרים. עסקה מושלמת. אוקיי, אבל נגיד, למה נתניהו לא יכול היה לפרסם סרטון כזה ברשת חברתית אחרת? מה משרת אותו בפורמט הזה של טיק טוק? אפשר גם בטוויטר או בפייסבוק. א', אני לא, אין מניעה לשתף גם שם, הוא כן ידע שהיכולת של זה להגיע הכי מהר להכי הרבה אנשים, בזכות מה שהזכרתי מקודם, זה יכול לקרות קודם כל בטיק טוק, ואני רוצה להגיד עוד מילה על טיק טוק. תשים לב, יונתן, שבטיק טוק אין לכלוכים, אין מזבלה, ואין כללות, ואין הכל מאוד נקי, מאוד חיובי, מאוד מחוייך, ואני חושב שזה המרענן הרשמי של סיבוב רביעי של בחירות 2021. אוקיי, עכשיו, בכל זאת, אנחנו רואים את נתניהו, הסרטונים שלו בטיק טוק די קולעים, אבל איך זה שפוליטיקאים אחרים די מסתרחים מאחור? כאילו, משהו הולך קצת פחות חלק אצלהם, וגם חברי כנסת מהליכוד, אגב. אוקיי, אז אני עושה את ההפרדה רגע אחד בין חברי כנסת, שאתה צודק שאף אחד מהם לא הצליח להתרומם יותר מדי גבר בטיק טוק, לפוליטיקאים אחרים. בנט עושה עבודה מאוד טובה בטיק טוק, צריך להגיד. לפיד עושה עבודה לא רעה בטיק טוק. גנץ עושה עבודה לא מספיק טובה בטיק טוק, אבל הוא היה הפוליטיקאי הישראלי הראשון שנכנס לשם. זאת אומרת, לא כולם מדשדשים. יש כאלה שעושים עבודה יותר טובה, יש כאלה שפחות, אבל אתה צדקת לגמרי בהקדמה שלך, שגם במדיום הזה, נתניהו, אין שני לו, אין בכלל מה להשוות. סתם, אני אתן לך נתון, אני לא נתן כדי שתבין. הסרטון הזה שהראיתם עכשיו קיבל בינתיים כמעט מיליון צפיות, ואחוז האינטראקציה שלו, זאת אומרת, כמה הגיבו, עשו לייק וכולי, מתוך הצופים זה כמעט 7%, שזה גם הסרטון הכי מוצלח של ביבי so far. הוא פשוט יודע את העבודה, תראה, נתניהו אפשר להגיד עליו המון המון דברים, אבל הוא אולי חפר בסרטון הזה, אבל בלזהות איפה נמצא הנפט, הוא תמיד היה מספר אחד, הוא תמיד ידע איפה לחפור, הוא תמיד ידע איפה לחפור, והוא למד מ-2019, מהסיבוב הראשון, גם איך לחפור בהומור ובשפת העם, בין אם זה על מלא או ננה, הוא הבין לא רק איפה לחפור, אלא איך בדיוק לעשות את החפירה, למרות שאני חייב להגיד שאם שמת לב, כשהוא החזיק את המקדחה, זה לא,
בוא נגיד, הוא לא נתן לה הרבה קונטרה, אבל כנראה שהיא עדיין צריכה להגיע למקום. זה היה, כן, זה היה קצת כבוי, הגיע אבל לאן שהוא רצה. טוב, נקווה שהם לא יצטרכו להשתמש בזה גם למערכת בחירות נוספת בקרוב. איתי צמיר, אסטרטג דיגיטל, תודה רבה לך. בכיף, נתן. טוב, אנחנו נצא להפסקה לפרסומות קצרה, כבר נחזור. שלוש ברשת, חזרנו. נראה שהפוליטיקה הפכה להמשך כמעט טבעי לקריירה של בכירים במערכת הביטחון. רבי האלופים ובכירי השב"כ והמוסד שמשתלבים במפלגות הוותיקות וגם במפלגות האווירה. האם בקרוב, ואולי אפילו יותר קרוב משציפינו, נראה את ראש המוסד יוסי כהן בפוליטיקה? יש לנו? אין לנו? אין לנו. כן, אז יוסי כהן יסיים בחודש יוני הקרוב את תפקידו. אבל בגלל חוק הצינון, הוא לא יכול להתמודד לכנסת או לכהן כשר בממשלה. ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר אתמול בראיון לאילה חסון, שהוא מתכנן לשלב את כהן בממשלה הבאה, אז למה בדיוק התכוון ראש הממשלה? יושב ראש הכנסת יריב לוין מהליכוד, שהתראיין היום לישי שנרבומר, אם ראש המוסד יוסי כהן יסכים ליטול על עצמו תפקיד נוסף בשירות המדינה, זה יהיה מבורך. כמו שליח מיוחד מטעם ראש הממשלה או תפקיד כלשהו במשרד ראש הממשלה, זה לא פוליטי, אלא מקצועי. יריב לוין אומר, לא פוליטי, מקצועי. איש התקשורת צבי טסלר, כותב כך, מעבר לבעייתיות הברורה של צביעת ראש המוסד פוליטית בעודו מכהן, לא ברורה לי התועלת האלקטורלית. יש אדם במדינה שאינו אמא של יוסי כהן, שיחליט להצביע לליכוד בגלל ששמע שהוא יהיה שר? מה אתם חושבים? השילוב של כהן יעזור אלקטורלית לליכוד? חבר הכנסת ניסים וטורי מהליכוד מזמין בזרועות פתוחות את ראש המוסד, כך הוא מצייץ. יוסי כהן, ראש המוסד הכי טוב שהיה כאן, הוא יהיה חלק מהעשייה של ישראל, גם לאחר סיום תפקידו, כל עוד הוא ירצה בכך כמובן. יש לו עוד הרבה מה לתת לישראל, דלתנו פתוחה בפניו. ועכשיו נאמר צהריים טובים לחבר הכנסת ניסים וטורי, הליכוד. שלום. צהריים טובים לכם, צהריים טובים. תגיד, חבר הכנסת וטורי, לא היה כדאי אולי לחכות קצת עם ההכרזה של נתניהו על הרצון לשלב את יוסי כהן בממשלה? תראה, לא הכל פוליטי, זה יודע, המלחמה למען ישראל, גם מול איראן, גם הסכמי השלום עם מדינות המפרץ, שרואים שגם שם יוסי כהן היה מעורב, אני לא שמעתי אף אחד שהתלונן על כך, הבאנו הסכמים יפים, אנחנו רואים את המלחמה מול איראן, יוסי כהן מעורב עד סבר בזה כמובן מטעם תפקידו, גם כשהוא כן, השתחרר, אבל ממש עכשיו לו. במהלך מערכת בחירות, כמה אנחנו, 9 ימים לבחירות, אז לצאת בהכרזה כזאת, זה לא קצת צובע את המוסד בצבעים פוליטיים? תראה, ראש הממשלה הוא גם ראש הממשלה, אל תשכח, הוא לא רק יושב ראש הליכוד שמתמועד לראשות הממשלה, הוא כבר ראש הממשלה, להבדיל מכאלה שרוצים להיות ראש הממשלה, ולכן נתניהו ממשיך לעבוד כרגיל, נתניהו גם עובד מעבר לבחירות, שאלו אותו שאלה, ואכן יוסי כהן ראוי לכהן בכל תפקיד, ואני לא יודע מה הדעות הפוליטיות שלו, אני יודע שהוא בן אדם ראוי, הוא יכול להיות גם בליכוד, או לא בליכוד, זה לא משנה. אם ראש הממשלה מכהן ומבקש ממנו ללכת לשליחות לאיזושהי מדינה, אני מצפה שיתגייס. גם אני כחבר כנסת מהליכוד, מחר יקראו לי צו 8, אני מגיע, ואני מתגייס למען מטרה שלשמה אנחנו בכלל בפוליטיקה. הפוליטיקה פועלת, סליחה, למען מדינת ישראל, ולא להפך. אתה יודע אבל אולי מה התוכניות של ראש הממשלה לגבי יוסי כהן, אם הוא כן רוצה לצרף אותו אולי לליכוד? אני חושב שהתרומה שלו ברורה, אנחנו יודעים בדיוק מה המקצועיות שלו לגבי הנושאים שהוא טיפל בהם עד היום, אני חושב גם בהסכמי שלום, גם כשליח של, של ראש הממשלה. אני יודע שזה קצת מפריע לאנשים. יש ניסיונות לצרף אותו לליכוד? זה ברור, אמרנו שדלתנו פתוחה, הוא יהיה בליכוד, צריכים להצביע ליכוד כדי לקבל גם את יוסי כהן, גם את נתניהו, גם את יריב לוין, גם את גלנט. אנחנו כוח חזק, תשמע, זה לא פשוט. בינתיים אנחנו רואים שהאנשים הרציניים באים לליכוד ונשארים, וככה לאורך זמן, תקופה ארוכה מאוד, מעורבים בשלטון ובניהול המדינה. אני שמח על כך שנתניהו דיבר על יוסי כהן, כי יוסי כהן כן ראוי, ואנחנו נשמח שהוא יהיה גם בליכוד. אתה גם שותף לשיח הזה שיש ביום מן הימים יוסי כהן יהיה היורש של ראש הממשלה, אתה גם רואה אותו ככה? תשמע, זה יכול להיות מאוד. אנחנו צריכים, יש לנו אנשים ראויים היום, יש את ניר ברקת גם ש... מול להתמודד, יש את ישראל כץ, גם יוסי כהן ראוי כמובן, בטח. יש לו כבר ניסיון, תשמע, אל תשכח, בל נשכח בנושא שיחות עם מדינות ערביות. היום יש לנו סחף שנתניהו הביא למספר מדינות, ועוד היד נטויה, דרך אגב, יש מדינות שלא פרסמנו עדיין, שהם יבואו לכאן ויקוננו יחסים עם ישראל, בזכות קשריו של נתניהו בעולם.
יוסי כהן הוא חלק מזה. אוקיי, כמו עכשיו... שעד היום, ככה נמשיך לאחר הבחירות. אוקיי, עכשיו אני רוצה ממש בקצרה, בוא נגיד שיחד עם הרעיון של מנכ״ל פייזר על החיסונים וההצהרה של צירוף ראש המוסד לממשלה, הליכוד מצליח לצבור עוד קצת כוח, כמה מנדטים אתה צופה שיהיו? בעקבות מנכ״ל פייזר מה שאמר לגבי נתניהו, זה ברור, זה מצחיק שאומרים, נתניהו התקשר 30 פעם, נתניהו גם מוכן להתקשר 60 פעם, וגם אני... בשלוש בלילה. ומה האימור כדי... שלך לגבי מספר המנדטים של הליכוד בבחירות הקרובות? כך סקר, תוסיף לו 5-6 מנדטים, זה מה שיצא בסוף. אוקיי, חבר הכנסת... ראית? במילה, ראית את זה? ממש בקצרה, כן. יפה. חבר הכנסת ניסים וטורי, תודה רבה לך על השיחה. אנחנו נוציא את אנשים מהקלפי, קודם כל אנחנו צריכים להוציא את אנשים מהקלפי, אנחנו לא שעננים ועובדים קשה מאוד, מסיירים ביישובים, אני מנהל את מטה המושבים בליכוד, מועצות אזוריות, ותשמע, יש לי המון להסתובב, משהו כמו 1,500 יישובים, מוציאים את אנשים לבתים, ברגע זה אנחנו ממשיכים מיישוב ליישוב, עדיין, מבוקר ועד לילה. חשוב לקרוא לאנשים לצאת ולהצביע. כן, כולם שיצאו להצביע. חבר הכנסת וטורי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. שכן טוב. טוב, אז לסיום, קמפיין הציונות הדתית זוכה לתמיכה מפתיעה. הבלוגר הסעודי מוחמד סעוד חושש מאוד מעתידו של גוש הימין וקורא בחשבון הטוויטר שלו לצאת להצביע לסמוטריץ', כי סמוטריץ' זה כמו משפחה, ככה הוא כותב. אני מתקשה להאמין שנמצא קרבה בין סעוד לבין יושב ראש הציונות הדתית, אבל אחלה ג'ינגל יצא להם מזה, בואו נראה. אחוז הציונות הדתית בתורה, בעבודה. 100% הציונות הדתית. יש על דרך, יש מנהיגות, סומכים על סמוטריץ', פתק פתוח לממשלת ימין. איזה אוהד נלהב, אולי נראה אותו ברשימה בבחירות הבאות. טוב, מקווה שלא ישימו אותו אחר כך בהתערבות זרה בבחירות בישראל. זהו, עד כאן שלוש ברשת, מיד אחרינו 20 לייב, והפעם הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי-מדיני, עונה לה על השאלות שלכם. אתם מוזמנים לכתוב אותם בעמוד הפייסבוק של הערוץ, יהיה מעניין. המשך צפייה מהנה.